ככה זה, מלכות שמיים, בואו רואה, מלכות שמיים היא במקדשה. זה בית המקדש, לקיימה כל מסכנה בגות צילה דשירותה דשכינתה, לקיים את כל העניים בצל השכינה, וצדיק דה אי הוא יקרא גבאי צדקה, וצדיק נקרא גבאי צדקה למחן או למזן לחולה, לזון את כולם. דכתיב ביזר נתן לאביונים, בגין כך גבאי צדקה נטלה אגרה לקבל כולהו דיהווה צדקה. תחת זה, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים, אלין, אינון, כל דקיימה, לתזנה או לתשקיה מיני. אלו כל אלו שהיו קיימים בשביל ליזון וליזון ולחיות ממנו. ולא עמד אישיתו. מה זה ולא עמד אישיתו? בהתוודה יוסף אל אחיו איתו, דה כנסת ישראל, אחיו אלין שער רתיחין חיילים, תכתיב בהו למען אחי ורעי. דבר אחר, ולא עמד איש איתו בזמנה דקודשה בריך ועתה להזדווגה בכנסת ישראל, בתוודה יוסף אל אחיו, בזמנה דקודשה בריך הוא מתחבר בהו בישראל, בגין דינו נטלה בלכודיהו, ולה חיבורה דאמין עובדה עבודת כוכבים ומזלות בהדיו, בגין כך ביום השמיני עצרת תהיה לכם, דהה בזמנה דה יהיו קודשה בריך הוא בלכודוי, בחיבורה חדה עם ישראל דכתיב בהו אחי ורעי כמה דאוקמוה. עצרת, הרי ידוע שבסוכות הקדוש ברוך הוא אומר עצרת תהיה לכם. מה זה, יש שם את החג האחרון. מה זה החג הזה? כל הזמן בסוכות בכל המועד מקריבים ישראל קורבנות ב-70 אומות העולם. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב את עם ישראל, שהוא רוצה יום אחד שרק יהיה עם עם ישראל, אך ורק עם עם ישראל. אז אומר להם, הצרת הזאת תהיה לכם, זאת לכם ולא לעובדי כוכבים. רק אתם, וככה עם ישראל נשאר עוד יום אחד בבית המקדש, ושום מקריבים קורבנות לקדוש ברוך הוא, ולומדים תורה, והכל בשמחה. וזה הקדוש ברוך הוא רוצה, וזה הצרת תהיה לכם, לכם, ולא לעובדי כוכבים, שבהיום אתם כל כך חביבים עליי, אז אולי גם תישארו עוד יום אחד, ונהיה ביחד, נקריב קורבנות עם אבינו שבשמיים. רבי יסע פתח קרא, רבי יסע פתח את הפסוק, בזמנה דקודשה ברוך הוא יוקים לי לכנסת ישראל מאפרה, בזמן שהקדוש ברוך הוא יקים את כנסת ישראל מאפר ומהגלות, ויבעל, ינקמה נקמתה מהממיה עובדי עבודת כוכבים ומזלות, וכשהוא ינקום את נקמת כנסת ישראל מהעמין עובדי עבודת כוכבים ומזלות, כדין כתיב הרי כתוב, ומעמים אין איש איתי, וכתיבך ולא עמד איש איתו, והתוודה יוסף אל אחיו, כמה דעת אמר, וינטלם וינשאם כל ימי עולם. ולא יכול יוסף להתאפק, רבי חזקיה פתח ואמר, שיר המעלות, אליך נשאתי את עיניי, הישבי בשמיים, היי קרא או כמוע ויתמר. את הפסוק הזה גם העמדנו אותו וגם נאמר, למדנו אותו, אבל תחת זה, אבל בוא ראה. אליך נשאתי את עיניי כתוכתיב, אשא עיניי אל הערים. דה לאלה ודה לתתה, אליך נשאתי את עיניי זה למעלה, אשא עיניי אל הערים זה למטה. אשא עיניי אל הערים דה לאלה, אשא עיניי אל הערים זה למעלה, בגין המשכה ברכן מאלה לתתה. אשא עיניי אל הערים זה להסתכל למעלה, בשביל למשוך את הברכות מלמעלה למטה, מאלין הרים מלאין, מאלו הערים העליונים. להמשכה מניו ברכן לכנסת ישראל, תתברכה מניו. אליך נשאתי את עיניי, למצפה ולחכה לעינון ברכן, דנחתו מתאמן, לתתה. ואז מה זה לך נשאתי את עיניי? לחכות ולצפות לאותם הברכות שנחתו מלמעלה למטה, כדי שינחתו פה בארץ. הישבה בשמיים, כל תוקפה וחילה וקיומה יהיו בשמיים, בגין אחד יובלה, הפתח, מבואה, לכל עינות הרעים, כולהו קיימה בשמיים,
וכיוון לשמיים נטיל כל עינון נהורין לנפקה מיובלה, כדין יהיו זן והשקלה לכנסת ישראל על ידה דצדיק חד. וכיוון לדה התאר לגבה, כמה עינון דקיימן לכל סיטרין להתשקעה ולהתברכה מתאמן, כמה דעת אמר, הכפרים שואגים לטרף ולבקש מלוכנם. וכדין יסלקה ברזה דרזין כדקה חזה ומקבלה עידונין מבעלה כדקה יאות, וכולהו דקיימין בכל סיטרין, עמדי בלחודי הוא, למד את אמר, ולא עמד איש איתו, נכתיב, ויקרא, יוציאו כל איש מעלי, ולבטר, תהי מקבלה עידונין מבעלה, כולהו יתשקיען לבטר ותזנו, למד את אמר, ישקו כל חייתו שדי, שברו פרעים צמאם. רבי יוסי פתח קרא באליהו, נכתיב, ויקרא אל השם, ויאמר השם, אלוקי, הגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה הראותה להמית את בנה. תחת זה בוראה, תרי הבו, וכאמרים מילין לקביל חודשה ברכו, משה ואליהו. משה אמר, למה הראותה לעם הזה? שתיים היו שאמרו מילין, מלשון כביכול, כן, שאלות של למה ששאלו את הקדוש ברוך הוא, אחד מהם זה משה ואחד מהם זה אליהו. ומשה אמר, למה הראותה לעם הזה? ואליהו אמר, הראותה להמית את בנה ותרוויו מילה חדה כאמרו. ושתי מילה אחת אמרו. מה הטעם? מה הטעם? אלא רזה היו, אלא זה סוד. משה אמר, למה הראותה מי טעמה, אלא בגין דתייהיב רשו לסתרה אחרה לשלטה על היהוד ישראל, הראותה יהבת רשו לסתרה אחרה דרה למשלט עליהו, כשנתת רשות לצד האחר שהוא נקרא רע לשלוט עליהם. זה למה הראותה לעם הזה, למה נתת רשות לצד אחר לשלוט על עם ישראל. אליהו אמר, הראותה יהבת רשו לסתרה דרה, מה זה הראותה? נתת רשות לצד של הרע, לטול נשמתה דדה, להרוג את הילד של האישה הזאת, ודה הוא הראותה, וכול הרזה חדה, וכל זה סוד אחד. תחת זה, אליהו אמר, הגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, וגיד לקודשה ברוך הוא אמר לאליהו, הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכליך. כן? שהקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא לאיזו אישה אלמנה בשביל שהיא תחלקל את אליהו הנביא, שהרי הוא ברח, אחיו ואשתו איזבל רצו להרוג אותו. וכל מן דזן הוא מפרנס למן דצטרך, וכל מי שזן הוא מפרנס למישהו, כן, למישהו שצריך את זה, הוא זן הוא מפרנס אותו, וכל שכן ביומה דחפנה, וכל שכן כשיש רעב, הית יחיד באילנה דחי, הוא נאחז באילן החיים, וגרים לחיים ולבנוי, וקוראים לו לחיים ולבניו, והארוכים לה, ורמדנו את זה. והשת אליהו אמר, ועכשיו אליהו אמר, כל מן דקיים נפשה בעלמה, כל מי שמקיים נפש בעולם, זכה לחיים וזכה להתאחדה באילנה דחיה. כן, הרי הוא קיים את הנפש שלי, שאני קיימה את הנפש שלי, שאני אוכל אצלה בבית ומחלקלת אותי, לכן היא צריכה לזכות לחיים ולהתאחד באילן החיים. והשת שלטה אילנה דמותה, דסתרה דרה על האלמנה, דאן פקדת למזני בגין ככה ראותה. למה הראותה? אלא שנתת רשות לרע לקחת את נשמת בנה, והרי רשום שהבנה שצריך להתברך בברכות ולא למות. והיא תמה דרה לה את אביד לברנש מן קודשה ברוך הוא, ואם תאמר ששום רע לא יוצא לבן אדם מהקדוש ברוך הוא, תחת זה בורא, בזמנה דברנש עזיל לימינה, בזמן שבן אדם הולך לימין, נתירו דקודשה ברוך הוא תדיר לגבי. הקדוש ברוך הוא שומר אותו כל הזמן, שבאדם שרוצה ללכת בדרך האמת, בדרך הטוב, בצד האמת, כן, שזה צד הימין, ככה זה נקרא, הקדוש ברוך הוא שומר אותו כל הזמן. ולא יכיל סתרה אחרה לשלטה עליה, והצד האחר לא יכול לשלוט עליו. והי רע התקפיה כמה, ואותו רע הוא מתכופף לפניו, ולא יכיל לשלטה, ולא יכול לשלוט עליו.
וכיוון דנתירא דקודשא ברוך הוא התעברה מיני, ובגלל שהשמירה של הקדוש ברוך הוא עוברת ממנו, בגין והוא נדבק ברע, בגלל שהוא נדבק ברע, כדין האורה. כיוון דחמד אליו אימי נתירו, כדין שליט עלה, וכיוון שהוא ראה שאין שמירה עליו, והרע שולט עליו, עת לשצעה עלה, הוא בא להרוג אותו, וכדין התייחיב לרשות, ויש לו רשות, ונתין נשמתה, והוא נטל את הנשמה של הילד שלה. משה אמר לה, מראה אותה, להתייחיב לרשות לסדרה דרה, למשלט עליו לישראל, למהווה בשעיבודה דלה, שמשה רבנו אמר למה ראה אותה, שנתת רשות לצד של הרע לשלוט עליהם על ישראל, ומהווה בשעבודה דילה. דבר אחר למה ראה אותה, דחמה קמה מנהון דאב ומתין, והתמסר הוא בסתרה דרה. למה ראה אותה, אלא ראה קמה מעם ישראל מתין, והם נמסרו לרע, כן? תח הזה, בשעתה דטוב יתאר, בורא, בשעה שהטוב הוא מתעורר, והוא ימינה כל חידו וכל טיבו וכל ברכן משתכחן. בשעה שהטוב מתעורר, שזה צד הימין, צד החסד, כל השמחה וכל הטוב והשפע וכל הברכות נמצאים, וכולה בחשאי, ובכל אלה בחשאי, כמעט דו כמו שהעמידו את זה, דאמרי, ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם ועד, בחשאי, מרזדה, בגין דיו כדין ייחודה כדקה חזה. וזה סוד שהוא כמו הייחודה שכמו שצריך. אמר רבי חייא וכי אליהו, כיוון דהיו גזר וקודשה ברוך הוא מקיים, והיו גזיר על שמיה, דלה לחתה מטרה ותלה, איך דחיל איהו מאיזבל דשדרת לה, דכתיב, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם, ומיד דחיל וערק לנפשי. הזוהר הקדוש רבי חייא שואל שאלה. אליהו הנביא הרי הוא מה שהוא גוזר, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. אליהו הנביא גזר שלא ירד גשם 3 שנים בארץ, והקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, קיים את הגזרה. אם זה ככה, כשבא איזבל ואמרה שהיא רוצה להרוג אותו, איך הוא פחד ממנה? למה הוא פחד ממנה? למה הוא ברח ממנה? הוא יכל במילה אחת, כן, לגזור שהיא תמות, והייתה מתה, למה הוא פחד? למה הוא ברח? למה צריך לברוח? אמר לרבי יוסי, או כמו, אמר לרבי יוסי, עמדנו את זה, צדיקיה לבען להטרחה למראון, שהצדיקים לא רוצים להטריח את האדון שלהם, את בורא עולם, באתר דנזקה השתכחת לעינה, כגוונה דשמואל. לכתיב איך אלך ושמע שאול והרגני, אמר לעגלת בקר תיקח בידך, בגין דצדיקיה, לבען לתאריכה למראון באתר דנזקה השתכח, ופחי אליהו כיוון דחמה דנזקה השתכח, לבעל להטריחה למראה, שהוא לא רצה להטריח את בורא עולם כדי שיעשה את רצון האישי שלו. לעצמו הוא מקבל את הגזר דין של הקדוש ברוך הוא, ומקבל הכל באהבה ויודע שזה הכל לטובה. זה דרכו של הצדיק, ולכן על עצמו הוא לא עושה כלום. אבל מכיוון שיש לו אהבת ישראל, ובגלל שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את עם ישראל, לכן כשיש זה משהו למישהו מאח שלו, שם כן הוא גוזר במקרה, שם הוא כן שואל למה הרי אותה, כן? שגם יוסף ובנימין שנפגשו הם בחו זה על כתף זה, זה בחה שעתידים שתי משכן זה לחרב בשטחו, וזה על משכן זה שיחרב בשטחו. לכאורה למה הם בחו זה על משכן של השני ולא בחו על עצמם? אלא ידוע שצדיק הוא לא בוכה על מה שקורה לו, על מה שקורה לו הוא מקבל בשמחה. אבל מה שקורה לשני, לחבר שלו, שם הוא משתתף בצער שלו. כך הוא דרכו של הצדיק, וגם כך כאן אליהו. מזה שאיזבל רצתה להרוג אותו, הוא קיבל את זה בשמחה ובאהבה, והוא לא הטריח את הקדוש ברוך הוא לבטל את הגזרה הזאת. אבל לגבי אחרים, שיש לו אהבת ישראל, כן, הוא כן שואל. אמר לאנה מילה שמענה, אני שמעתי מילה. דעה באליהו לה כתיב בב בעירה וילך אל נפשו, שהרי לא כתוב באליהו, כן, שהוא פחד וילך אל נפשו, אלא ויר. מה זה ויר?
זה לא ויירא, זה לא ויפחד, ויירא זה ראייה חמה, הוא ראה משהו, ומה חמה, ומה הוא ראה, אלא חמה, דעה מכמה שנין עזל בתרי מלאך המוות, ולה את מסר בידי, וישתה וילך אל נפשו, מי וילך אל נפשו, עזל לקיומה דנפשה, ומן אי הוא אילנה דחיי לדבקת המען. הוא ראה שמלאך המוות חיפש אותו, כן? והוא לא נמסר בידו. ולכן, וילך אל נפשו. מה זה וילך אל נפשו? הוא הלך לקיים את נפשו. תחת זה, הוא לאו כתיב את נפשו. ואחר כתיב אל נפשו. כתוב את נפשו, וכאן כתוב אל נפשו. כן? בכולם כתוב את נפשו, הציל את נפשו, וכאן כתוב אל נפשו. ורזה דה שמענה, וזה סוד ששמענו, ואמר רבי שמעון, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, כל נשמתין דאלמה, כולו נפקה מהו נער דנגיד ונפיק, וכולו נקית לון, ההוא צהורה דחיה, אחד נוקבה איתה ברת מן דחורה, כולו בתיופתה, לטרין סיטרין, ותיופתה דנוקבה לגבי דחורה, וחד תיופתה דדחורה נפקה, בראותה, כדין אינון נשמתין בקיומה יתיר. בגדחו לה בתיופתה הוראו לאילנה דחיה, ואליהו בגין דאבה מהו ראותה יתיר מברנש אחרא התקיים. ובגין כך אל נפשו כתיב, ולה כתיב את נפשו, ואת נפשו די נוקבה, והיא תמה ואל האישה אמר, כללה דדחר ונוקבה, כד אי בגור דחורה, כדין ואל האישה אמר, את האישה נוקבה בלחודה, ולה דדחורה, כגוונה די נפשו, דחר בלחודוי, את נפשו נוקבה בלחודה, ולה כללו דדחורה, ובגין דאיו מסתרה דדחורה, יתיר מכל בני אלמה, התקיים בקיומה יתיר, ולה מית כשאר בני אלמה. וגין דחו לאי ומילנה דחיה ולא מגוע פרה, ובגין דה הסתלק לאלה ולמית כאורך בני אלמה, תכתיב ויעל אליהו בסערה השמיים. תחת זה, מה כתיב? והנה רכב אש וסוסי אש, דעה כדין התפשט גופה מנרוחה, והסתלק דלה כשער אורך בני אלמה, והשתער מלאכה קדישה, כשער קדישי עליונין, ועבית שליחותה באלמה, והא וכמוה, דניסין דעבד קודשה ברוך הוא באלמה, על ידי אבידן, שבו ראה שאליהו הנביא, הוא לא מת, כמו שאר האנשים, שאליהו הנביא לא מת, הוא לא התפרש הנשמה שלו מהגוף, אלא הוא עלה בסערה שמיימה, ולא כמו אנשים אחרים, הוא עלה עם הנשמה והגוף שלו, השמיימה, כן? כמו, ואז הוא היה במעלה כמו המלאכים הקדושים העליונים. וכל שליחות שיש בעולם, שיש לקדוש ברוך הוא איזו שליחות, הוא שולח את אליהו הנביא. ותחת זה מה כתיב, הוא בורא מה כתוב, וישאל את נפשו בקדמיתה, וילך את נפשו כמה דיתמר בקיומה, ואחה את נפשו למות, אילנה דבי שריה מותה, ותמה נתגלה עלי קודשה ברוך הוא כמה דכתיב, צא, ועמדת בער, מה כתיב בתרי, ואחר הרעש, אש לא ואש השם, ואחר האש, כל דממה דקה, דאו אתר פנימה דחולה, למיני נפקין כל נהורין. מה כתיב? והיא כשמו אליהו וילט פניו באדרתו, והנה אליו כל ביומר. מה לך? פה אליהו. ויומר, כנו קינתי, אמר לקודשה ברוך הוא, עד מתי אתה מקנה לי? תרק דגלה דלה יחיל לשלטה בך מותה לאלמה, ואלמה לה יחיל למזבלך עם בניי. אמר לה, כי עזבו וריתך בני ישראל. אמר לה, חייך דה וכל אתר דבניי יקיימו. קיים קדישה, אנטה זמין תמען. קדוש ברוך הוא אומר, שאתה מרוב שאתה מקנה לי, אתה כביכול יוצא שאתה מקטרג על בניי. שהרי מה אמר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, כן? כי עזבו בריתך בני ישראל. קדוש ברוך הוא אמר, אתה דיברת לשון הרע על עם ישראל, חייך כל פעם שיהיה ברית מילה, אתה תצטרך להיות שם, ואתה תראה בעיניים שלך שהם כן מקיימים את הברית מילה שלי. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, מאוף שאתה מקנה לי, יוצא שאתה מדבר ככה.
ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.